היי, אני מיכל מאומנות הסבון הטבעי. ברוכים הבאים לפינת הקטע מומחה. אתם שואלים ואני עונה. הפעם שאלה של מעיין מהרצליה. היא הכינה קרם טבעי ואחרי חודש הוא התקלקל, קיבל עובש, הוא התחיל לתסוס על אורח לא נעים. ושאלה אותי למה זה קרה בעצם ואיך היא יכולה למנוע את זה לפעם הבאה. כדי להאריך את חיי המדף של הקרם, דרושים 6 שלבים שאסור לדלג עליהם. תלבשו בגדים נקיים שלא יצאתם איתם מהבית. ולאחר מכם, כסו את השיער במטפחת, או בבנדנה, או בצעיף, ושימו כפפות חד פעמיות, מאוד מאוד חשוב, בכל שלבי הכנה. לאחר מכן חטו את כל הכלים שלכם באלכוהול וגם בסביבת העבודה. וכדי שהקרם ישמור על חיי המדף שלו, הוסיפו חומרים משמרים. חומר משמר זה חומר שהוא שומר על כל מרכיבי הקרם, ולכן ויטמין E ושמנים הטריים לא יעבדו כאן. השתמשו או בסליגרד או בפנוקסיאטנול, שזה חומרים משמרים לא מזיקים וגם ללא פרבנים. שלב שישי, השתמשו בכלי קיבול ארלס, שבעצם אתם לא צריכים לגעת בקרם כל פעם בגלל שיש לו כאן משאבה. כשאתם לוחצים, הקרם יוצא ואתם לא מחליכים את הצנצנת כל פעם מחדש. אז תודה שהייתם איתי, אני כאן לכל שאלה. תכתבו את השאלות שלכם כאן בתגובות למטה ואני אשמח לעזור לכם. מוזמנים להצטרף גם לאחת מהסדנאות קרמים בסטודיו או בסקייפ, או ללמוד בכוחות עצמכם בעזרת חוברות הלימוד שלי שנמצאות אצלי באתר או בטלפון. אם הגעתם דרך היוטיוב, כשאתם מתקשרים אליי תגידו היי, הגעתי דרך היוטיוב ואתם מקבלים הטבה מיוחדת. אז ביי בינתיים.